אחד הניסיונות שאנחנו עוברים בתקופה הזאת, ותמיד זה כך בזמן של התעוררות של מלחמות, של פחדים, הרבה הרבה אנחנו עוברים את הניסיון של הרגשת הביטחון והשלווה בלב ובנפש. מאוד מאוד קשה לשמור על שלוות הנפש בשעה ששומעים אזעקות, שומעים טילים, שומעים התפוצצויות, קוראים, רואים מה כל מה שקורה. העבודה שלנו עכשיו זה עבודה לבנות עכשיו את המציאות שלנו על הביטחון ועל האמונה. כיצד אנחנו עושים את זה? יש כמה עצות לזה. אחת מהם זה טוב לכתוב על פתק, על נייר, לכתוב כמה פסוקים של ביטחון ולקרוא אותם כל שעה, פשוט כל שעה לקרוא את זה. כיוון שגם אם אנחנו יודעים בשכלנו ובהבנתנו שיש בעל הבית לעולם ויש מי ששומר עלינו, עם כל זה יש מלחמה בתוך הלב. הפחד, החרדה, זה נכנס לנו לתוך הלב. כאשר אנחנו קוראים כל שעה משפטים של אמונה וביטחון, על ידי זה אנחנו מאירים את האמונה ואת השלווה בתוך הלב שלנו. מהם המשפטים שאנחנו צריכים להגיד אותם עכשיו, לכתוב את זה ולקרוא אותם? משפט ראשון, אני מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא שומר על כל יהודי ויהודי בשמירה פרטית ומיוחדת. דבר שני, במשפט שני, מהרגע שבאנו לעולם, כל אחד יגיד לעצמו, ברגע שבאתי לעולם, עד הרגע הזה, אם אני מתבונן על החיים שלי, הקדוש ברוך הוא מעולם לא עזב אותי. כמה פעמים ראיתי ניסים, כמה פעמים ראיתי ישועות. אני מאמין שגם עכשיו אני אראה ניסים וישועות. משפט שלישי. הקדוש ברוך הוא עושה את הכל, מנהיג את הכל, ואין שום כוח ואין שום מציאות מבלעדיו. הוא בורא ומחיה ומהווה את כל הבריאה כולה. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה רק כדי לעורר אותנו, את עם ישראל, להתחזק ולהתקרב אליו. הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו את ההתעוררות ואת ההתחזקות שלנו. המשפטים האלה, ואפשר כל אחד יכול להוסיף מעצמו עוד משפטים של אמונה, עוד משפטים של ביטחון, ולהגיד את זה כל שעה. על ידי זה ממש מאירים את הביטחון, את השלוות הנפש, עושים מסכים בלב כנגד החרדות שעכשיו הולכות בעולם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.